בוקר טוב. בן כמה אתה? אני בן 18 כמעט. כמה שנים אתה עוסק במרוצים? קרוב ל-5 שנים. ואתה משתתף גם במרתונים? 42 קילומטרים? כן, רק בשביל הכיף, בשביל המטרה. כמה קילומטרים עשית היום? היום 10. ולאיזה הישג הגעת? האמת היא שהיום לא היה כל כך משהו, אבל הזמן סביר, 43 משהו. ולמה לא היה משהו? היה קשה? המסלול טיפה היה לי קשה וטיפה חם, אבל מאוד נהניתי מהמרוץ. בגלל דובב הוא מארגן מרוצים ממש יפים. ועם מרתון אתה מתכוון להמשיך? מרתון כן, כי זה בשבילי איכות חיים, זה ליהנות מהריצה, זה הדבר הכי גדול שיש. יישר כוח, אנחנו מאחלים לך המון הצלחה. תודה רבה, תודה רבה.